טוב, ערב טוב לכולם. אנחנו פה מתכנסים לדון בכל מיני נושאים שקשורים לנושא הבא של הגיליון הבא של כתב העת של איגוד האומנים הפלסטיים בישראל, שנקרא איגוד עניינים. אז אנחנו הזמנו פה אורחים נכבדים לדבר בעצם באופן כללי, הנושא הוא המוסד. לירון יש לו פירוש קצת אחר למוסד, אבל אנחנו בעצם מדברים על היחסים בין אומנים למוסדות התרבות והאומנות והרשויות המקומיות. ואנחנו רוצים לפתוח פה ככה כמה נושאים, יש בעצם שלושה נושאים עיקריים, אבל זה בטח יתרחב לעוד כמה נושאים. אני רק אגיד שהערב יתנהל ככה שאנחנו נעלה פה כל פעם איזשהו נושא, נפנה למישהו מכם לקבל תגובה, וזה בטח ככה יתגלגל ויתמשך באופן טבעי. מכיוון שכתב עת איגוד העניינים הוא כתב עת שבעצם מציב את האמן במרכז ומתבונן דרכו על שדה האומנות, מנסה למפות את שדה האומנות, להבין את אופן הפעולה של האמן העכשווי בישראל, כן, עם כל הקשיים והמגבלות של פעולה אומנותית בהקשר המקומי. אנחנו בעצם רוצים קצת לבדוק את הרקע של כתבי עת בישראל בכלל, ולראות, למפות את מה שקורה היום בנושא הזה של כתיבה על אומנות, הגות. אז אנחנו נתחיל באיזשהו, נלך ל-1931 ונדבר שנייה על כתב עת בשם גזית, שבעצם מסתבר שפעל המון שנים וככה די, אני לפחות לא הכרתי אותו, והרבה אנשים שדיברתי איתם לא הכירו אותו, אז נורא מעניין לחזור ולעסוק בו לרגע. הוא פעל בעצם עד שנת 82, זה די מפתיע. יונתן, אתה רוצה להגיד משהו על גזית? טוב, אין לי הרבה מה לומר על גזית, אני יכול לומר שאני מכיר את כתב העת, לא קראתי אותו, זה כתב העת שאני יודע, אני תמיד אשתמש בו כדוגמה לכמה... לחלק מהבעייתיות של דיון באומנות בישראל, יש כתב עת שפעל 40-50 שנה, זה היה מפעל חיים של אדם אחד ואשתו, אם אני לא טועה, גבריאל טלפיר, שעסק באומנות ובספרות, אף אחד לא מכיר אותו חוץ מגדעון אפרת, זאת אומרת, באמת, אני לא פגשתי, גם אנשים מאוד ותיקים, זאת אומרת, גם היסטוריונים של הסצנה, הם יודעים שהוא היה, אני לא נתקלתי בציטוטים ממתוכו, לא נתקלתי במאמרים קנונים שהפכו להיות חלק מאיזשהו דיון שהגיבו להם, באמת פעל באיזושהי, כמו זה, ספינת חלל כזאת. יום אחד כשאגשים את חלומי לכתוב במחקר על כתיבה על אומנות בישראל, אז אני מניח שאני אצלול יותר. האם הוא היה יכול להיות משמעותי, האם נכתבו בו דברי טעם? אני לא בטוח. אנחנו בעצם את סטודיו כולנו מכירים, או רובנו מכירים, שפעל משנת 89 עד 2008. סטודיו היה מאוד משמעותי בשדה האומנות הישראלי, אנחנו מכירים, הרבה מאיתנו למדנו מתוך סטודיו, היו כתבות מתורגמות, כתבות מקוריות, ביקורת אומנות, פרסומות של גלריות, שזה נראה היום די מוזר, וכרוניקה. וגלי היאב כתבה בסטודיו. זה מעין מיפוי מאוד מאוד קצר של ההיסטוריה של כתבי עת. מה שאני יכולה להגיד שערב רב, שזה מגזין מקוון שנוסד ב-2010 על ידי יונתן אמיר ורונן אידלמן, הוא אולי באמת הדוגמה המובהקת של כתב עת שהצליח, מגזין שהצליח לגשר בין התקופה הפרה-אינטרנטית לתקופה האינטרנטית, שבהחלט יש שוני רב בין הפלטפורמות, נקרא להם האובייקטים האלה שהיינו מחזיקים ביד, לבין קריאה והגות בכתבות אינטרנטיות. ובשנים האחרונות אנחנו עדים לעוד הרבה בלוגים, מגזינים אינטרנטיים שקמים, חלקם באמת קמים ונופלים, פיקניק לדעתי לא ממשיך.
החדש והרע, אני לא יודעת מה קורה איתו. העובדה שאת לא יודעת מה קורה היא לא כי את לא מעודכנת. העניין הוא שסטודיו היה הרגע האחרון של כתב עת שעבד על מודל של מנויים. ומודל של מנויים הבטיח לנו שגם אם אנחנו עוד חודש ומאוחר יותר לקראת הסוף, בתקופה של שרה ברייטברג כעורכת כל חודשיים, יגיע. בתקופה האחרונה של שרה ברייטברג כעורכת, זה היה כבר לא אחת לחודש, אלא אחת לחודשיים. נפת יעל, אני לא זוכרת כל כמה זמן זה. גם היה חודשיים. אבל ידענו שהוא יגיע. נכון. זה חלק מהעניין של שינוי במודלים עוד לפני ההתחלים. גם אם יש כל מיני דברים שצצים, אנחנו בעצם לא יודעים, הם לא מצאים כמו החדש והרע או אחרים שהזכרת. הם לא יוצרים איתנו כקהל קוראים רצף. מיעוט הפורמטים או הפלטפורמות לביקורת אומנות, ממש אנחנו הצטמצמנו למצב מאוד מאוד כמעט, זאת אומרת, אחדים כותבים ביקורת אומנות. אנחנו מדברים על גליה שכותבת בארץ, עוזי צור שכותב אחת שבועי בארץ, ובערב רב מופיעים כתבות ביקורתיות. בטיימט גם, אין לי מושג מה קורה. הפלטפורמות שמחזיקות מבקרי אומנות מתמעטות. זאת אומרת, אני אתחיל בהערה, הסתייגות, אני לא חושב ש... זאת אומרת, גם בתקופות שבהן היו הרבה מבקרים, ובשנות ה-80 למשל היו הרבה יותר מבקרים קבועים, זה לא שהיה פה דיון מאוד מאוד פורה וסוער וכו'. זאת אומרת, היו גם קבוצה של אנשים ויכלו לכתוב גם על תערוכות, על אותן תערוכות ועדיין זה לא שנוצר פולמוס, נוצר שיח ער בכתיבה על אומנות בישראל. הפלטפורמות הללו, גם אלה שהיו, הן מצטמצמות, ולכן אני לא יודע, זאת אומרת, אני לא אדבר בשם מיטל, יכול להיות שחלק מהסידור שלה, אז אמרו לה, תראייני גם אומנים, אנחנו לא רוצים ביקורות כל שבוע, וזה, זאת אומרת. כנראה לרוב הפלטפורמות לא חשוב להחזיק מבקר, ומבקר זה, זו משרה שצריך לגדול לתוכה, אם לא יהיה מי שיחזיק אותה, אף מבקר לא יצמח. מבקרים לא נולדים מבקרים. אבל אנחנו שמים לב שצוות הכותבים הולך ומתמעט, נכון? גם בארץ, גם בטיים אאוט כנראה, כי פעם היו לפחות שניים או שלושה כותבים. בארץ בשנתיים האחרונות צוות הכותבים ירד בחצי. מצוות של שתי מבקרות ושני כתבים, יש כרגע מבקרת וכתב בגלריה. עוזי צור כותב במדור. זאת אומרת, זה ירידה של 50% ועוד היד נטויה. שזה אגב מגיע במקביל לצמיחה מאוד גדולה ב-15-20 שנה האחרונות, סצנת האומנות גדלה, הכתיבה הביקורתית מתמעטת אליה. נכון, זה באמת משהו שצריך לשים אליו לב, זאת אומרת, אנחנו מדברים על מצד אחד צמיחה, יש הרבה יותר סטודנטים לאומנות, הרבה יותר אומנים בשטח, והרבה פחות כתיבה ביקורתית. ומה שאני רוצה להוביל זה באמת לבלוגים השונים שאני... אני ככה נתקלתי בהם במשך השנים, שהם יותר הגות או תיאוריה, או אפילו זה הולך לפוליטיקה, זה הרבה יותר רחב, אבל גם עולים נושאים שקשורים לאמנות, שזה ארץ מורי, אלכסון, אנטייטלד, מפתח. דניאל, אתה רוצה להתייחס לזה? קודם כל, לגבי האפקט של... השדה גדל, אני חושב שזה פשוט איזשהו מין משוואה שיש לה איזשהו דיליי, זאת אומרת, היה פיק בעולם האומנות, היה הרבה מבקרים, הרבה אנשים רצו ללכת ללמוד, ואז מין איזה חוק של סטורציה, זה לא באמת אומר שהשדה גדל. אנחנו רואים את האפקט של שנת 2000, ששם היה איזשהו פיק שבאמת היה הרבה כתבי עת, בסטודיו בתקופת השיא. אז מה יהיה עוד 5 שנים אחרי ש... השוק כל כך רווי, כמות הסטודנטים, זאת אומרת, אנחנו רואים שיש 300 בוגרים כל שנה, יכול להיות. בהקשר הזה, באמת כמייצג את המדרשה גם, הכתב עת שלה, מה שאני יודע שהוא גם, חשוב לציין, שהוא מתפקד ככן כטקסט, זאת אומרת, עדיין משתמשים בו כטקסט בכל מיני הזדמנויות. לא שכחתי להזכיר את המדרשה הזאת. זה באמת כתב עת שמחזיק מעמד, אני חושבת, גם מתחילת שנות ה-90. 17 שנה. אז אני חושב שאחת הבעיות זה שבאמת מעט כתבי העת שמצליחים להחזיק מעמד, הם לא כתבי עת שמסקרים באופן שוטף. זאת אומרת, המדרשה הוא כתב עת מצוין בעיניי, וגם החדש והרע, אבל הם יוצאים או אחת לשנה או אחת ל...
שוטף פלוס, במקרה של החדש והרע, וזה לא מאפשר לסצנה, לקהילת האומנות, במה לדיון מקצועי עם עצמה באופן שוטף. עכשיו, ערב רב כן עושה את זה, אבל המשאבים שלו מאוד מוגבלים. אני חושב שערב רב והארץ, זה קם ונופל על קומץ אנשים. זה מאוד מאוד מוגבל, זאת אומרת, הדיון נשאר ברמת הצ'ק המסכן שהם מקבלים של 500 שקל בסוף החודש. זה לא יכול להחזיק שיח פורה. שוב, הקונטקסט הוא בגדול החברה הניאו-ליברלית, שגם כלל העיתונות באיזושהי סף של קריסה, זאת אומרת, וזה הקונטקסט שאנחנו חייבים להיות מודעים אליו. שאלה אם אנחנו מדברים בתחום העיתונות, ואז אתה כמובן צודק, או שאנחנו מדברים במודל של כתבי עת, שזה תוצר יותר של אקדמיות ושל פנים שדה, כן? שדה האומנות מייצר כתבי עת משלו, כי אלה, נכון שהכל תחת המטריה של ניאו-ליברליזם, אבל בכל אופן, זה התנהלות והתנהגות אחרת באופן של ייצור וגידול, כמו שיונתן אמר, של מבקרים. כי כותבים יש הרבה, כתבלבים יש המון, גרפומנים יש מיליונים. כדי להצמיח מבקר שמסוגל באמת לא להגג אחת לשנה, אלא להתכתב עם הצדה באופן עירני, זה משהו שצריך פרוצדורה שהיא מעבר לתקציבית, אלא סוג של סובלנות וסיבולת, וגם רצון של צורך אמיתי של השדה בזה. אני לא בטוחה שהיום שדה האומנות העולמי הישראלי בכלל צריך יותר את התפקיד הזה של מבקר. בסדר, זאת אומרת, תראו, בגדול עמודי התווך הולכים ומתפוררים, זאת אומרת, יש יותר בלוגרים, זאת אומרת, הכל הרבה יותר מבוזר, ויכול להיות שאת צודקת, הפרסונה הזאת היא של המבקר, העיתון, מוסד, וזה יזלוג לנושא השני אחר כך, זאת אומרת, זה באמת מוקדי הכוח. אז אני מסכים, אני חושב שיש הרבה קולות, הם יותר מבוזרים, ואני לא יודע איך, זאת אומרת, את הפרסונה של מבקר, זאת אומרת, אני יודע שיש פשוט ריבוי קולות. זה לא או המבקר, הנוסח הגרינברגי, או הרפי לוי, איזו דמות סמכותנית, מטילת אימה ומחלקת ממתקים, או ריבוי קולות. אני חושבת שמה שעומד לפתחנו זה אין קולות. אני חושבת שהמודל של להיות אדם דעתן הוא מודל לא אפשרי היום יותר. גם לא כאומן אגב, גם לא כעוצר אגב, לא רק הדמות הזאת של המבקר. כי אף אחד לא מעוניין בזה. פה אני מסכימה איתך בכלכלה הניאו-ליברלית. זה כבר לא ממנף שום דבר, זה לא מקפצה לשום עמדה בעולם, להפך. להפך, כל הדבר הזה שנקרא טיפוס, שאנחנו מכירים אותו מהמאה ה-20, הטיפוס, בין אם הוא דמות שוליים, או מורד, או ניהיליסט, או יונה וולך, כסוג של פיגורה שתתקשר בזריזות עם כולם. זה פשוט משהו שאין לו שום תגמול במציאות העכשווית, רק מה להפסיד. ואני אומרת את זה בצער, בכאב גדול ובאימה כמובן, גם בשביל הצ'ק המסכן שלי. אבל אני פוגשת אומנים צעירים, ואני רואה עוצרים ואיך הם מדברים, וככה הם מדברים. בכל זאת הייתי רוצה להתמקד באמת, או לנסות למצוא את הדרך לדבר על הביזור הזה, כי על זה אנחנו מסכימים. זאת אומרת, יש איזה מין מעבר, אם אנחנו מסתכלים על, שוב, סטודיו, גזית לא הכרתי, אז אני, זה נכנס ככה מאחורה, אבל סטודיו כבאמת מקרה מבחן שהיה בו את כל, בוא נגיד, סופרמרקט של כל המצרכים למצב של מין AMPMים כאלה. אני לא לגמרי מסכימה, דרך אגב, עם הפרסונות, כי כן יש, אני חושבת, אנשים כמו אופרי אילני, דוקטור אופרי אילני, שלפחות עכשיו הוא כבר כמה זמן בברלין, אבל כשהוא היה פה בארץ האמורי, הוא כן הצליח להשמיע איזשהו קול, נכון, לא בתוך עולם האמנות, אבל כן יצר קשר. בתוכנית ללימודי המשך של המדרשה, היה לו חשוב לעבוד עם אומנים בתוך המאמרים שבעצם אמנם לא היו בתוך הקטגוריה של כתיבה על אומנות או שיח האומנות, אבל אני חושב שזה גם בנקו מורחב גם בתוך סטודיו, גם בערב רב אפשר למצוא
מאמרים וסוגיות שהם לא באופן ישיר על תערוכה או על אומן זה או אחר. זה נכון, אבל אנחנו כן, אני אומר את זה כעורך כרגע ולא ככותב דווקא, כל הזמן נתקעים במצב הזה שאנחנו צריכים לשאול מהספרות איזה מבקר כדי שיגיד לנו משהו, ולקחת מהדיון הפוליטי איזושהי תובנה, ואני באמת חושב שלא נוצר שיח אומנותי של אנשי מקצוע שמכירים את השפה, מבקרים אותה, הולכים יחד איתה, מתעמתים, מפרגנים, whatever, לא משנה. אבל הסוג השיח הזה שפועל בתוך שפה של שדה, כמעט שלא נוצר. בסטודיו זה היה קיים, עד גבול מסוים, היה לו תפקיד מאוד חשוב באמת, החל משנות ה-90, ברגע של מעבר, והוא נגמר. זאת אומרת, שורת המומחים, שחלקם עדיין פעילים, פשוט לא כותבים, ושורת המומחים עברה הצידה, או לתחומים אחרים, לא לכתיבה, ואנחנו כל הזמן ניזונים. זאת אומרת, אני זוכר במפגש עם סטודנטים לפני כמה שנים שניסו לחלוב ממני מה אני קורא בעברית על אומנות. זאת אומרת, חוץ מלהגיד, אוקיי, את הביקורות בעיתון הארץ, אז התחלתי מיד, אמרתי, טוב, בעצם אני קורא את ארץ האמורי, אני קורא, כאילו הייתי שנשצוי, לא, בסדר, זאת אומרת, אני קורא דיונים שמרתקים אותי, מפרים אותי, אני מסכים, בין אם זה באמורי, בין אם זה בבמות אחרות, אבל זה אף פעם לא בתוך השדה, כמעט אף פעם. לכן, המדרשה, למשל, הסיבה שהוא חשוב, זה שהוא נותן דיון שהוא על גבול האקדמי, בלי להיות תרחני, מעיק, מייגע ומעצבן, כמו בדרך כלל בתחום הזה, באמת, גם לתרגם קצת חומרי וגם לתת קצת חומרי מקור. אני רוצה להגיד משהו על הפרויקט שעשיתי עם סטודנטים שנה ד' בבצלאל בארוחת גמר האחרונה. הוצאנו, אי אפשר לקרוא לזה כתב עת, כי זה יצא באופן חד פעמי, אם כי היה על זה, והיה על זה, כן, משהו שהיה אמור לצאת עוד כמה שנים לפחות, כמו בעוד מקרים שעלו כאן, זה סורס בעקבות גם בעיות תקציביות, לפחות מה שהבנתי. זה שקודם כל, לפני הדיבור על צנזורה, שכאילו ביחס למה שיונתן עכשיו אמר, על שבאו סטודנטים שאלו אותך מה אתה קורא ומה מעסיק אותך, שדווקא אותו עורך של הפרויקט הזה עניין אותי לדבר עם הסטודנטים על שעומדים לביקורת 4 שנים מול פאנלים גדולים שמדברים 99% בתוך השפה הזאת שאתם מנסים לנסח עכשיו, איזשהו שיח אומנות, שאתם מתארים מצב שהוא הולך ומדלדל בעולם האמיתי, אבל באקדמיות בעצם זה מה שקורה 4 שנים כשמישהו בוחר ללמוד אומנות. אז דווקא בתוך הפרויקט הזה עניין אותי למשוך אותם לכיוונים של לחתור גם תחת השפה הזאת בעבודות טקסט, כי הם לא מבקרי אומנות, והם גם לא רציתי שכל אחד יתחיל לכתוב איזשהו ארטיסט סטייטמנט. ואני חושב שאחד הטקסטים המעניינים שנכתבו שם של סטודנט בשם חליל בלבין, שכתב בעצם על אופציה של אמנות תיעודית בלי, לאו דווקא עם מצלמת וידאו, זה קשור לפרויקט שהוא עשה, אבל זה היה מעניין כי הוא תיאר בטקסט שלו איזשהו דרך שהוא עבר בהקשר של קורס במסלול תור היסטוריה, קורס שהוא לאו דווקא מחלקה לאמנות, קורס שהוא פתוח לכל מחלקות קולנוע דוקומנטרי, שבעצם כזה שלח אותו לעולם האמיתי ולנסות למצוא את איזה, הוא עשה טיפול גמר שלו על דוד שלו פיני שיושב בכלא בניו יורק לרצח המון שנים. אז ועוד טקסטים נוספים שנכתבו מכל מיני קצוות של החברה, שבמקרה המחזור הזה. לא, אני רק רציתי להציע עוד שני דברים, שאחד זה באמת לפחות מהחוויה שלי, היעדר הקשר שלא בתוך בצלאל, בתוך אקדמיות, זאת אומרת בתוך חוגים לתולדות האמנות וללימודי תרבות, בין הכותבים או בין האנשים שמתחנכים להיות כותבים, לבין הסצנה, מה שאנחנו קוראים ומה שקורה. וזה משהו שהוא לחלוטין נהיר לי ולא השתנה בעשור האחרון, נניח ככה. כי אני חושב שדרושים מלבד כתבי עת עוד מוסדות שמייצרים, או עוד מסגרות, או עוד, כן, בשביל לייצר כתיבה על אמנות. ואני גם רוצה לומר שאני מרגישה בהיעדר השיח לאו דווקא בתוך כתבי עת, אלא בכלל בין מוסדות, נניח, נגיד ככה, מכל מיני סוגים,
אני חושבת שלמרות שהמקום הזה יחסית קטן, השיח כמעט ולא מתקיים, זאת אומרת, אף אחד לא באמת מאיר או מדבר אחד עם השני, או זוכר משהו שאחר עשה ומגיב אליו, או כמעט רכושני, כאילו באופן שבו מייצרים פה את, את התוכניות, את התרבות, את ה... כן, אוקיי. שאחרי כל מה שאמרנו, חשוב לי לומר שיש המון כתיבה על אומנות בישראל בעברית. היא פשוט כתיבה שהפכה להיות כתיבה מאוד אוצרותית יחצנית. זאת אומרת, לכל תערוכה יש היום מאמר. לכל מאמר יש הערות שוליים, לכל תערוכה יש עוצר. כל עוצר יש לו תואר שני באוצרות או לימודי תעודה באוצרות. זאת אומרת, המון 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 כותבים. מה שבאמת חסר, זה גם הכתיבה המחקרית אמיתית, ולא הערות שוליים לצורך מכירה. ובית, השיח הביקורתי השוטף, העיתונאי מגזיני. אני חושב על טקסטים שעיצבו, לא רק עיתונאי, גם, זאת אומרת, טקסטים שגרמו לי, שטלטלו אותי ככותב, היו או ביקורות חריפות, או מסות נוקבות. אבל גם הביקורות, הערך שהן הרבה פעמים, הן בזה שהן מזהות משהו בתוך השדה ושהן עקביות בדבר הזה, זאת אומרת, לאו דווקא במובן של אני רוצה לדעת מה חשבו על תערוכה כזאת או אחרת, אלא מדובר בכתיבה באמת שהיא באיזשהו אופן טיפה מספיק מחוץ לדברים, אבל מספיק בתוכם כדי שהיא תוכל. וזה באמת לא יכול לבוא מכתיבה של עצמך.